אוקיי, אז מה קורה קצת שלי כאן אליי מהערוץ בובסנום גיימינג TV. היום אני כאן הולך להראות לכם איך לעשות באנר ואינטרו בפאנזויד. מה שאתם צריכים זה להיכנס לגוגל כרום, לכתוב פאנזויד, P-A-N ואז O-I שיט זה, אוקיי? נכנסים לזה, נכנסים לבאנר, בוחרים לכם איזה באנר שאתם רוצים. אני סתם עכשיו לוקח אותו, אוקיי? עכשיו, מה שאתם עושים, הולכים לאייר אחד, אתם יכולים עכשיו לבחור את הגוונים, אני אעשה תמיד ככה. תעשו גם אתם, כמוני, גם רוצים, זה לחובה. פה את השחור, צריכים לעשות אותו ככה, הכי צמודים, ופה שיהיה המלח. עכשיו, אתם הולכים עכשיו לאיפה שכתוב פאנזויד, פאנזויד זה פה, רגע. אנחנו לוחצים על השם, תבחרו קודם כל איפה אתם רוצים שהשם יהיה פה. עכשיו אנחנו הולכים לבחור את השם, אוקיי? אז איך בוחרים את השם? אתם שואלים, אתם רואים את זה? אתם מוחקים ואז כותבים את השם שלכם. אני סתם עכשיו לכתוב סתם את השם שלי. אתם לא חייבים, אתם תכתבו את השם של הערוץ לכם. פה אתם יכולים לשנות לכתב שאתם רוצים, זה הכי יפה. אז אחרי שבחרתם את זה, אין לכם יותר כבר מה לעשות לאתר. עכשיו אתם רוצים דאונלוד, אוקיי? מחכים את זה כמה שניות. אתם רואים שהורדה סגורה. עכשיו תיקחו את ההורדה סגורה פה. אתם רואים, יש לנו פה עכשיו את הבאנר, האוטו תמונה. אני אקח את זה כתמונה, אני עכשיו אני רוצה שולחן הרקע שלי, אוקיי? עכשיו אתם הולכים לגוגל כרום. עכשיו אתם רוצים שיהיה לכם את הבאנר ביוטיוב, תלכתם ליוטיוב, עושים, אוקיי? ואם תרצו גם אני צריך איך לעשות את היוטיוב החדש פלוס הדבר הזה, אז תשאלו אותי בגרות. עכשיו מה שאתם עושים, נכנסים לערוץ שלי, אצלכם זה יהיה פה. עכשיו מה שאתם עושים זה הולכים לערוך את הפריסה, הולכים לחצים על זה, ורוצים עוד פעם ערוך את הפריסה, לחצים על בעיקרון, ערוך שיט, סליחה, תלחצו על ערוך את הפריסה, ואז זה יעשה לכם את ההודעה, תלחצו על זה, ערוך את עיצוב הערוץ. עכשיו אתם הולכים לתמונה שבחרתם, שלי לזאתי, ואחר כך יהיה לכם את הבאנר, נעשה לכם בודק, וזהו. עכשיו אני אחזור לכם איך לעשות אינטרו, שנייה חוזר לכם. חזרתי לכם, ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה לכתוב עוד פעם P-A-N-Z-O-I-D, אוקיי? נכנסים לראשון ישר. עכשיו פה תבחרו לכם אינטרו. סתם עכשיו מי שמכור לספינה יכול לקחת את האינטרו הזה. אני אקח את האינטרו הזה. סתם שנייה. לראות לכם דוגמה. עכשיו אתם מחכים, אתם רואים את האינטרו. נגיד זה האינטרו שאתם רוצים, סתם עכשיו נגיד, אתם יכולים לבחור איזה אינטרו שבא לכם. זה הכל. סתם בוא ניקח דוגמה לאינטרו הזה. עכשיו מה שאתם עושים, לחצים פה. ואז שענים לשם שלכם, אני אעשה פה E
אני אחזור לכם עוד שנייה. אז חזרתי לכם, סתם נגיד, זה סתם אינטרו. איך עכשיו בחרתם את השם שלכם? אתם עושים, או מסתכלים על השם. יפה, את האינטרו שאתם הולכים לפה. מורידים את האינטרו וזהו. אז אני עוד שנייה חוזר לכם. כן חברים, אז אם אהבתם, אתם רוצים בלייק וסאבסקרייב. אני מקווה שמאוד הבנתם איך לעשות את הבאנרים וכל זה. מקווה שהנתם מהסרטון והבנתם והמטרי חזר לכם. ונתראה במדרכים הבאים או בסרטון הבא או בפלוג הבא, ויאללה ביי. ביי.